צהריים טובים, אנחנו נמצאים פה בבית דני בתל אביב. הגענו לחלק ערכות חורף לקשישים וניצולי שואה לקראת התחזית הסוערת של מזג האוויר. כמו שאתם רואים, הגענו עם שמיכות כוך, עם רגולטורים, עם שמיכות קטיפה, שאותם נכניס ונחלק תכף לקשישים ולניצולי שואה. שלום! שלום! תודה רבה לחסדי נעמי, ונקווה להיות, להמשיך להיות מאושרים ושמחים, והעיקר בריאים. שהקורונה תסתלק מהעולם. בריאות, אמן, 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 אמן. בריאות ושניות. ותודה רבה על הכל. אמן.